התכנון שלו והשלבים שלו, לפני שצוללים בתוך המחקרים ובתוך הנושא הידע שלמעשה נעסוק בו כל היום. בסדר? בכל מקרה, כמו שנאמר פה עכשיו, וכל מה שאני אגיד, יכול היה לעשות רק מתוך באמת שיתוף פעולה מלא בין כל הגורמים שאחראים פה, בראש ובראשונה, זה עיריית ראש העין, ראש העיר הנוכחי, הצוות הנוכחי, מנכ"לי העיר לדורותיהם, כמובן עומר, מהנדס העיר, גזבר העיר, כל צוות העיר שמשתף פעולה באופן מלא, כאילו פרויקט הוא פרויקט משותף מלא. תכף אני אגיד כמה מילים על שיתוף פעולה הזה, אבל בלי זה כמובן שום דבר לא יכול לזוז. וגורמים נוספים, בראש ובראשונה זה הקרן לשיקום מחצבות, יש דבר כזה מי שלא מכיר, שמטפלת בשיקום מחצבות שננטשו במדינת ישראל. והקרן הזאת לקחה על עצמה להיכנס יחד איתנו בעול הפיתוח של מגדל צדק. חשוב מאוד להזכיר אותם, נושאים במימון חלק גדול מהפעולות שאנחנו עושים. יש כמובן גם גופים נוספים, אבל בהיקפים קצת פחות גדולים. רשות העתיקות, כמובן, אנחנו מדברים על אתר עתיקות. העבודה איתם גם בתחום השימור, ולא רק השימור, אלא גם בכל תחום הפיקוח וניהול העבודות בתוך אתר ארכיאולוגי. בלי שיתוף הפעולה הדוק הזה לא היינו מתקדמים מילימטר אחד. נדבר על זה גם בהמשך. בכל מקרה, גן לאומי מגדל צדק, כמו שנאמר, נמצא בשוליים הדרומיים של ראש העין, אבל הוא מקום היסטורי. אנחנו, שהיה במשך שנים רבות, למעשה משנות נגיד ה-60 של המאה הקודמת, היה אזור נטוש ועזוב. האזור הזה היה בעבר תחת השפעת חציבה מאוד מסיבית, שאחריה נכנסו שימושי שוליים של החציבה, הרבה מזבלות. והשפעה, ומפעלי בטונים למיניהם, בלוקים וכו'. האזור היה נטוש, ובשנים האחרונות, כאשר באנו להתחיל ולפתח אותו, היה צריך גם להמציא איזשהו, לחשוב על איזשהו חזון לגבי הגן הלאומי הזה. ואנחנו קבענו שיש פה אתגר משמעותי של תכנון והקמה של גן לאומי חדש בישראל, תואם את צרכי הסביבה, הרשות וקהל המבקרים. שיתוף פעולה כמובן עם כל הגורמים הרלוונטיים, כמו שאמרתי, בעיקר עיריית ראש העין, שאנחנו חלק בתחום השיפוט העירוני. וכמובן גיוס משאבים לכל הדבר הזה, שזה נושא מרכזי. אז קודם כל קצת רקע גיאוגרפי, אנחנו נמצאים בשולי ראש העין, אבל אנחנו נמצאים גם בשולי מטרופולין המרכז. שקופית עוד קצת מראה את מה קורה, איפה אנחנו נמצאים. יש לנו גם קרבה מיידית של ראש העין, אלעד, יישובים הקרובים. כמובן גם צריכים לתת שירות לכל יישובי המטרופולין, אבל בהחלט אנחנו גם מסתכלים בראייה ארצית וחושבים שהגן הלאומי, כאשר הוא יפותח, הוא נותן שירות לכל תושבי המדינה. כמובן, כל אחד בהתאם לרמות הנגישות של כל אזור ואזור. אני לא אכנס לרקע היסטורי, זה חלק מההרצאות פה על הנושא הזה, אבל אנחנו נמצאים בתוך אזור רווי רקע היסטורי. באמת, מתקופות הברזל הקדומות ועד התקופות המאוחרות, אני חושב שהנושא המרכזי... הוא נושא שצריך לדבר עליו דרך הים, שהיום דרך אגב כביש 6 נמצא חופף לה בחלקים מאוד מאוד רציניים, ואולי הדבר הזה הוא קצת מלמד אותנו למה באזור מגדל צדק הייתה התיישבות אנושית, למעשה מי... קדמת ההיסטוריה, כמו שאמרתי קודם, תקופות הברזל הקדומות ועד 48. התיישבות אנושית רציפה כמעט כל הזמן, כי המקום באמת סופר אסטרטגי, שולט על המעבר על דרך הים, בין מקורות הירקון לבין הגבעה של מגדל צדק. כולם עברו פה, גם בשלום וגם במלחמה, והמקום בהחלט יש בו שרידים מכל התקופות, וזה חלק מהאתגרים להמחיש את הדבר הזה לציבור. וכמובן, גם חלק מהבעיות בפיתוח של המקום הזה. כמו שאמרתי, בעשורים האחרונים המקום היה נטוש ועזוב ופגוע, אבל למרות הכל, אוכלוסיית חיה טובה והטבע איכשהו שמר על עצמו גם בעקבות פעולות של רשות הטבע והגנים עשתה וסגרה אותו בשנים האחרונות. ואנחנו באמת רואים פה נציגות של מגוון גדול של בעלי חיים,
גם דורסים, גם עדר צבעים, גם זוחלים, גם פרפרים, גם ציפורים, טורפים וכולי. וזה כמובן גם אחד האתגרים שלנו, גם לשמור עליהם וגם לתת לקהל ליהנות מהאוכלוסיות האלה. קצת על הרקע הסטטוטורי. אז קודם כל, אתם רואים פה את תוכנית ההכרזה פחות או יותר של גן לאומי מגדל צדק. הוא גן לאומי שהוכרז בתקופה יחסית מאוחרת, רק ב-2005. הוא הוכרז אחרי שנים רבות של, בוא נגיד, ויכוח או חילוקי דעות עם עיריית ראש העין לדורותיה, השנים היותר מוקדמות. ב-2005 באמת הגענו להבנה שבלי שיתוף פעולה לא יקרה שום דבר, והמקום ימשיך להישאר עזוב ונטוש. ובאמת ב-2005 נחתמה אמנה בין רשויות יד ושם לבין עיריית ראש העין, שאומרת שהמקום אומנם יוכרז כגן לאומי, אבל הוא ינוהל בשיתוף פעולה מלא בין שני הגופים האלה, וכך אולי נצליח לקדם אותו. זה באמת מה שקרה. כבר ב-2013, בסיוע מסיבי מאוד של מהנדס העיר וגורמי העירייה, הוקמה תוכנית פיתוח, מה שנקרא תב"ע, או תוכנית מפורטת לגן הלאומי, שמאפשר לנו היום לבצע את כל פעולות הפיתוח שאנחנו עושים בגן הלאומי. עוד ראוי להגיד שבמקרה הזה יש פה תקדים ברמה הלאומית, כי כאשר תוכננו השכונות המזרחיות של ראש העין שנמצאות באזורים האלה, גם מנהל התכנון, מחוז מרכז של מנהל התכנון של משרד הפנים דאז, היום זה כבר משרד האוצר, הכניסו סעיף כזה בתוכנית שלמעשה חייב את הרשויות שמפתחות את השכונות של ראש העין לתקצב גם את פיתוח הגן הלאומי, לתקציב משמעותי, וזה למעשה מה שמאפשר לנו היום לעבוד ולהביא עוד מאצ'ינג ותקציבים נוספים לפיתוח הגן הלאומי. בגדול, גבולות הגן הלאומי 444, פה עונים את המחלף החדש, שדרות בן גוריון, כביש העירוני החדש משרת את השכונות החדשות, קו המתח העליון, וכאן בדרום נחל שילה, שעוד נדבר עליו, סך הכל 1,700 דונם של גן לאומי. כן, שהמצודה עצמה, שנמצאת פה במרכז הגן הלאומי, הייתה מוכרזת כבר מקדמת דנא, אבל בשטח מאוד קטן של 28 דונם. המצודה כמובן, מצודת מגדל צדק, שעליה נדבר היום, היא הדובדבן שבקצפת, היא מושכת את האנשים, היא מונומנט מיוחד מאוד. יש בה גם בסיס צלבני, וכמובן אחר כך עותמני, ועל זה נדבר היום, אני לא ארחיב על זה. מבחינת האתגרים, אתגרי התכנון, כשבאנו לתכנן, הצבנו לפנינו מספר אתגרים שאיתם היה צריך להתמודד. אז קודם כל אתם רואים פה שבחורף ובאביב הגן הלאומי הוא ירוק ויפה ומושך, וכיף לבוא אליו ולטייל בו. יש בו גם פריחות יפות וממש כיף לטייל, אבל בעונות היובש בקיץ הוא יבש, הוא חם, הוא לא פשוט. ולכן אחד האתגרים המרכזיים שלנו הוא לאפשר טיילות בגן הלאומי וכניסה לגן הלאומי ושימוש בו גם בתקופות היובש, שאפשר ליהנות בו גם בתקופות האלה. נושא שני, כמו שאמרתי, הגן הלאומי היה מוקד לפעילות בתחילה החציבה, אבל אחר כך שימושי השוליים של החציבה. הגן הלאומי שטחי מחצבות רבים, שאחר כך הפכו לשימושי שוליים, כמו שאמרתי, של מזבלות ושל מפעלי בלוקים וכל מיני דברים כאלה, והיה צריך לטפל ולשקם אותם. וזה אחד הדברים המרכזיים שהיה צריך לעשות למעשה, ואתם רואים שפה כבר ב-2008, מחוז מרכז שלנו, בסיוע משרד הגנת הסביבה, עם תקציב די קטן, הצליח להיכנס לשטח ולבצע את העבודות שהם הבסיס למה שאנחנו עושים היום בגן הלאומי. נושא ארכיאולוגיה הוא נושא מרכזי. כל פעולה שאנחנו עושים, הגן הלאומי, רשות העתיקות מגדירה אותו כתל ארכיאולוגי, מעבר לנקודות ארכיאולוגיות נוספות בכל הגזרה, וכל דבר מחייב תיאום מלא ווירטואוזיות תכנונית, איך אנחנו מפתחים ולא פוגעים, או פוגעים פגיעה מינימלית, בעתיקות שבמקום. בתחום הגן הלאומי, יש לנו תשתיות אזוריות חשובות. כל מערכת אספקת המים לראש העין עוברת דרך הגן הלאומי, וכל נושא התכנון, ואחר כך גם הפיתוח, חייב אותנו לעסוק בתשתיות האלה, ולהתאים אותן לפיתוח שאנחנו מתכוונים לעשות. פה אתם רואים צנרת של קו מקורות, קו 24 צול, שהוא קו שמספק את המים לראש העין, שהיה צריך למעשה
לבנות אותו מחדש, יחד עם חברת מקורות, נושא מרכזי, גם תאגיד המים, קווי המים שלו, ממה שמקורות מביאה, הספקה לעיר, עוברים בשטח, צורך באמת בעבודות נרחבות, בתאומים נרחבים, כדי להצליח ולתכנן את הפיתוח שמעליו. פה אתם רואים את העבודה על קו מקורות, שהיה צריך למעשה לעשות לו תוואי חדש, כדי שאפשר יהיה לפתח. אתגרי התכנון, דברים שהעמדנו מולנו מעבר לחזון שהצגתי קודם, קודם כל באמת, דבר ראשון זה לשמר ואחר כך לשקם ככל שצריך ולפתח את ערכי הטבע שבמקום, את ערכי המורשת והנוף, כי הם הבסיס לטיילות שתבואו ולמבקרים שיבואו לגן הלאומי. רואים פה שלבים ראשונים של התכנון של הגן הלאומי, עשינו פה פעולה שנקראת איזור, לקחנו כל שטח מסוים בגן הלאומי, אפיינו אותו וניסינו לקבוע לו ייעוד ולראות איך לעשות. אתם כבר רואים פה, ואתם תראו את זה בהמשך, שהנושא המרכזי הוא הטיילת המרכזית שנכנסה לתכנון, שהיא פה שלמעשה מחברת בין שני חלקי העיר, החלקים החדשים למתחם A, מי שמכיר, ופה החלקים היותר ותיקים של העיר. הטיילת המרכזית כבר ממש בשלבים הראשונים הראשונים, כמובן חנייה ונופש ודברים אחרים, והמצודה, אבל זה כבר עלה בשלב הראשון של התכנון. אז כמו שאמרתי, זאת למעשה תוכנית האב, הפרוגרמה הרעיונית של הגן הלאומי, שאנחנו עושים אותה בשיתוף פעולה עם משרד מתכנני הנוף שלף מטלון, שותפים איתנו פה בפרויקט הזה. למעשה זאת הפרוגרמה שאיתה אנחנו רוצים להתקדם. הפרוגרמה הזאת, כמובן שאושרה על ידי גורמי העירייה ומשרד השיכון, שהיה חלק מגורמי האימון הראשונים. ברגע שהדבר הזה אושר, אפשר לצאת לדרך. עיקרי הפרוגרמה, מדברים על, כמו שאמרתי קודם, טיילת מחברת בין שני חלקי העיר, החלקים החדשים והישנים. פה יש מעבר מתחת לשדרות בן גוריון. אנחנו מדברים קודם כל על המצודה הצלבנית עותמאנית שנמצאת פה, עם שימור החלקים שמבחינה תקציבית אפשר היה לקחת על עצמנו ולשמר, כדי לאפשר לקהל להיכנס למצודה ולבקר בה וליהנות בה וגם להשתמש בה בשימושים כרגע מוגבלים של בית קפה. אבל ציורים, כנסים ומופעים, דברים מסוג הזה אפשר יהיה לבצע בה. יש לנו פה מגרש חנייה מרכזי, הכניסה המרכזית היא פה, מיהודה הלוי, בצומת על בן גוריון, מגרש חנייה מרכזי, חניון יום, מערכת שבילים, מגרש חנייה עליון, מערכת שבילים שמאפשרת לאנשים להגיע לכאן, והוספנו כבר בתוכנית האב הזאת, נושאים נוספים שאנחנו רוצים לראות בגן הלאומי. סליחה. בדיוק, זה ספוילר. אז יש לנו גוש של בריכות חורף, יש לנו פה מערכת שקשורה לכבשני הסיד ההיסטוריים, שאנחנו רוצים להנגיש אותם לקהל, אנחנו עוברים לדרך האבן. יש לנו כמובן חניון יום, כמו שאמרתי קודם, פארק אתגר שרצינו לפתח פה, חניון לילה דיברנו עליו בהתחלה, קצת ירד בזמן האחרון, תיאטרון פתוח, שאני מקווה שיהיה שיקום של נחל שילה, שגם נפגע מאוד מהעבודות שנעשו פה בעבר, ושיקום של המחצבות, בעיקר נותרה המחצבה הגדולה הזאת, עם איזה 2 מיליון קוב שצריך למלא בה ולשקם אותה, אנחנו נדבר על זה גם. הפעולה הראשונה שעשינו, שהיא גם מחייבת קצת פחות פעולות של תכנון, של היתרים, למרות שעשינו את הכל בהיתר, קודם כל שימור המצודה, יש לו חשיבות אדירה, הכל כמובן נעשה בתיאום עם צוות האדריכלים, שעובד אדריכלי השימור שעובדים איתנו, וכמובן הכל מלווה ביועצים מכל הסוגים, קונסטרוקציה כמובן, יעקב שפר הוא הקונסטרוקטור שלנו, משרד שלו, שפר רונן. ומשרד מושלי, מושלי אלדר, הם אדריכלי השימור שלנו. פה אתם רואים חלקים מהתכנון של סגירה של חורים או פתחים שהיו לנו בגל מכל מיני תופעות. אתם רואים פה איך נראה המבנה לפני תחילת השימור עם השער הגדול שכנראה נפער כתוצאה מפרגזי רק במלחמת השחרור. גם אתם פה מצית. ואת העבודות הראשונות היו על החזית הצפונית, שהיא החשובה ביותר, היא פונה לכיוון הכניסה. והעבודה, מכיוון שהחלקים
רק אם הצלבנים נהגו לעבוד עם אמצע יותר כבדה וגדולה, אז חייב ממש עבודה עם ציוד מכני הנדסי כדי להרים את האבנים ולשים את המקומה. כמובן מי שעשה את העבודה פה זה צוות השימור של רשות העתיקות. בהחלט התקשרנו איתם ואנחנו שמחים מאוד. הכל עושה עבודה מצוינת. אז ככה זה נראה בזמן העבודות. וככה זה נראה היום השער, הכל באתיקה השימורית הנדרשת. נרוץ קדימה מהר, ככה השער המזרחי נראה כשקיבלנו אותו, וככה הוא נראה היום. עוד פעם, הכל כתוצאה מצילומים שהצלחנו למצוא ולשחזר ממש בהתאם למה שהיה בעבר. זאת התוכנית של הטיילת הצפונית, זה השם של הפרויקט המרכזי. טיילת שמחברת בין חלקי ראש העין, אנחנו רואים פה את החניה, זה כבר תוכנית מפורטת. יש לנו כמובן מבני עזר שישמשו פה שירותים למטיילים, קופות, נבואות, משרדים. יש לנו פרויקט שהיה חשוב מאוד לעירייה לקדם אותו, וזה הגינות הקהילתיות, כדי שתושבי ראש העין שגרים בבתים רבי קומות יוכלו להגיע לכאן וגם לעשות קצת חקלאות, קצת שהשימוש הזה יהיה אפשרי גם בגן הלאומי. כמו שאמרתי קודם, חניון יום, שבילים שעולים למצודה, בוסתנים, שביל מונגש מהחניה העליונה, שיקום נוף כמובן על הטיילת, והתחברות למערכת העירונית פה, גם במערכת התרגעי וגם בטיילת העירונית שלאורך בן גוריון. ככה זה נראה היום. הגינות הקהילתיות ככה נראו כשהתחלנו לעבוד עליהן. קבענו לבצע אולניק עבודות עפר, חברה הכי טובה, עושה עבודה טובה. ככה זה נראה היום. כמובן צריך לקבל עדיין פיתוח, אנחנו נמצאים בשלבים מתקדמים של הפיתוח. בריכות החורף, דיברתי עליהם קודם, ככה נראה התכנון, 4 בריכות חורף עם כמובן חישוב הידרולוגי של כמות הנגר שימלא אותה כל שנה. ככה זה נראה אחרי החורף האחרון. והבריכות למעשה כבר עובדות, אנחנו מפעילים פה גם היום אקולוג צפה לראות איך הטבע משתקם עם הדבר הזה. זה שביל הטיול של בריכות החורף. טיילת אופניים, זה הרעיון, 3.5 קילומטר של טיילת אופניים בחלק המערבי של הגן הלאומי. אנחנו נמצאים כבר למעשה ביצוע, אלה התוכניות המפורטות של טיילת האופניים, וככה זה נראה החלקים שבוצעו, נראה כבר היום טיילת לכל המשפחה, טיילת עממית שמאפשרת שימוש לכל המשפחות עם ילדים קטנים, אספלט ברוחב 3 מטר. הפרויקט הנוסף, דרך אגב, הפרויקט הזה, גם טיילת האופניים, בכל הפרויקטים האלה מעורבת הקרן לשיקום מחצבות במימון מסיבי מאוד של 10 מיליוני שקלים. חלק מהפרויקטים עושים כמעט לבד, חלק בשיתוף פעולה עם תקציבים נוספים שאנחנו מקבלים, אנחנו בעירייה מקבלים משרד השיקום. טיילת האופניים, פרויקט עצמאי של הקרן לשיקום מחצבות, גם הפרויקט הזה, שבילים ומצפורים, נראה פה כ-15 קילומטר של שבילים ומצפורים, אפשר לטייל ברגל, לשים תרמיל על הגב עם סנדוויץ', ללכת להסתובב בטבע של מגדל צדק. נושא הכבשנים, דיברתי עליו, קצת אנחנו רואים פה את המחצבה הגדולה, אנחנו רואים את הטופוגרפיה. לפי הטופוגרפיה הזאת אנחנו עובדים, ממלאים, מביאים עודפי חפירה מראש העין. ככה נראה המילוי, כיסוי באדמת חיסוף, וככה השטח נראה בשנת גשמים ראשונה. אנחנו עושים פה גם מתקן לחלוקת מי שיטפונות בנחל שילה. עד ב-20 שנה האחרונות המים למעשה נגנבו לאחת המחצבות של פיוניר שנמצאים שם באזור הזה. זה המתקן בבנייה, יהיה מוכן לחורף הבא. בריכות זמנים, פה אתם רואים דרך אגב איך המצודה נראה במקור, כשהבנו אותה. גמר עבודות עפר ופיתוח של הפרויקט המרכזי, הטיילת המרכזית, יהיה באפריל 19. עבודות למצודה, עבודות גמר במצודה ויכולת להכניס קהל. בספטמבר 20. זאת חבילת טיילות שיקבל מטייל שהגיע לגן הלאומי, טיילת צפונית, פועל המצודה, גינות קהילתיות, על בני העזר שלנו, בריכות החורף, טיילת אופניים, שבילים ומצפורים, מתקן החלוקה, למעשה שישקם את נחל שילה. פרויקטים נוספים, פארק אתגר, מדברים על גדרה לשחרור צבאי, תיאטרון פתוח, וטיפול בכניסה הדרומית, אלה פרויקטים עתידיים שאנחנו רוצים לקדם אותם בשנים הבאות. כמובן תודות, דיברנו על עיריית ראש העין, קרן שיקום מחצבות, משרד הבינוי והשיכון שמממן אותנו בחלקים גדולים, רשות העתיקות כמובן,
פשוט מחוז ירקון, איתם אנחנו עושים את הפרויקט של נחל שילה. צוות התכנון, יש לנו צוות גדול מאוד ומקצועי מאוד של מתכננים, דיברתי על העיקרים שלהם. צוות הפיקוח שעובד איתנו, קבלנים מבצעים, שהם קבלנים ברמה גבוהה, וככה אנחנו עובדים.